מכירים את זה שאתם קונים רכב חשמלי? כולם להגיד חשמלי! והופכים להיות חלק ממועדון חשמלי סגור? תראו, חשמלי! הנה עוד חשמלי! חשמלי! ועוד אחת! נו, אז איך החשמלית? ומה הטווח? והזמן טעינה? איך המזגן? והמולטימדיה? מאמי, ירוק. אך, ירוק. הרמזור. לעולם ירוק יותר, מגיע ביטוח ירוק. יש לכם רכב חשמלי? למה לזרום על סתם ביטוח? תחשבו חכם. הפניקס סמארט, ביטוח הרכב שפותח במיוחד לרכב חשמלי. חשמלי. חפשו הפניקס סמארט בגוגל.